הם פלשו לפני עשרות שנים לאדמות המדינה ונמצאים שם ללא רשות. המשטרה מעזה להיכנס לכפרים שלהם כדי להשליט סדר רק באמצעות כוחות מיוחדים. אך כפי שכל ילד יודע, הם הרי נוודים. וככאלה, מעולם לא הייתה להם זיקה לקרקע ובוודאי שלא בעלות עליה. לרובם יש צווי הריסה בשל בנייה לא חוקית, אך הם מצפצפים על החוק ולא נרתעים. המדינה פועלת לגביהם בסלחנות ואף מציעה להם תוכניות שיקום ומעבר לערים חדשות שהקימה במיוחד עבורם. אך הם מתעקשים להישאר בועלים ובפחונים ומסרבים ליהנות מהקדמה שמציעה האנושות. תורת המבנה המגורים, פה אנחנו גרנו, זה האוהלים. האוהלים תמיד בכיוון צפון, כאילו צפון דרום, כזה, זה על פי החוק הבדואי. כי פה סבא שלי נולד, ואבא שלי נולד בדיוק פה. ואז זה הבירות שאת רואה, עכשיו תסתכלי על הדרכים. עווד אבו פרח, דוקטור לכימיה וראש המגמה לביוטכנולוגיה במכללת ספיר, מראה על גבי תצלום אוויר משנת 49, היכן גדל והיכן היה בית סבו. בתוך זמן קצר מגיע נציג המדינה מהסיירת הירוקה לבדוק את הנעשה ולהרחיק את מסיגי הגבול. זאת אומרת, עכשיו לא מותר להסתובב, ואני שמולדתי פה, אני וסבא שלי ואבא שלי אסור לנו להיות פה. הוא לא מסיג גבול, יהודי אחר לא מסיג גבול, אבל אני כן. זה, אני עכשיו נקרא פולש. עכשיו הוא עשה אותי עבריין. והרגשה שלי, אתם לא יכולים לצלם. אפשר לראות את הידיים שלי שרועדות מרוב כעס. ההוכחה של הוואד אינה רק מפות וצילומי אוויר. אלא בית הקברות, בו קבורים משפחתו, תושבי אל הרקיב. זה הקבר של אבא שלי. הוא נפטר ב-84. זה של סבא שלי, הוא נפטר ב-76. וזה הבן דוד, ויש לי שני אחים פה. מה שיקבור פה, כולם משבט אלטורי. מי קבור? אבא של נתניהו? משפחה של ליברמן? של מי? נחזור 100 שנים לאחור פרוץ מלחמת העולם הראשונה. ב-1917, במהלך מלחמת העולם הראשונה, בעצם עשו מיפויים אפילו מהאוויר לצרכים מלחמתיים בעצם. רואים כאן פריסה של שבטים בכל מקום, גבולות, אנחנו רואים גם מקורות כלכליים מאוד חשובים, אנחנו רואים גם עיבוד של, של, של אדמות, מערכת חינוך ובתי ספר. אין חולק על כך שהבדואים היו בעבר הרחוק נוודים, אך החל מהמאה ה-16 הם החלו להתפרנס מחקלאות, דבר ששינה לחלוטין את הקשר לאדמה. עכשיו, כשעוסקים בחקלאות, הנוודות משתנה מאוד, אנחנו קוראים לזה שלב חצי נוודי, ובשביל נושא הקרקע ונושא הזכויות במרחב, זה קריטי, כי בשלב של חצי נוודות, כשיש חקלאות, האנשים נשארים במקום קבוע. ברגע שהם נשארים במקום קבוע, לפי כל דיני המקרקעים והצדק הטבעי גם, העניין הוא שיש להם זכויות בקרקע. המיתוס הזה שהבדואים נודדים, לא שייכים לקרקע, לי יש 3,000 דונם, יש לי מסמכים ממאות שנים לפני קום המדינה ב-700 שנה. איך יכול להיות שאני קניתי האדמה מלפני 700 שנה ואני נודד? מה, אני נדדתי ולקחתי את האדמה ממקום למקום? הייתה בצורת נגיד באזור מסוים. מי שנדד, חלק מהמשפחה, לוקחים את הכבשים למקום שיש בו צמחים, יש בו עשבים. האנשים המבוגרים יותר נשארים באדמה שלהם. הצעירים, חלק מהמשפחה נודד, חוזר. תמיד היו מלחמות גם בין בדואים לבדואים. זאת אומרת, הייתה אדמה ידועה, והיה ידוע מהגבול הזה לגבול הזה היה בדואי שייך למישהו. העות'מאנים הכירו בבעלותם של הבדואים על הקרקע, וכך גם הבריטים. אך מה עם היהודים? כאשר הגיעו בעצם יהודים לרכוש קרקעות, הם רכשו קרקעות ממשפחות בדואיות בנגב, ואז הרישום כן הוכר לצורך הרישום של אותו יהודי שקנה את הקרקע. אם זה חצרים, אם זה גבולות, אם זה רביבים, אם זה משמר הנגב, ואיכשהו כשבשנות ה-70 שהתחילו לעשות הסדר המקרקעין עם הבדואים, פתאום שכחו את זה.
באר שבע נקנתה ממשפחה ערבית בדואית. והמדינה הסכימה לרשום את זה, כך שיש פה בעצם דו פרצופיות שהמדינה מכירה בבעלות הזאת לצורך רכישה כאשר יהודי רוכש אותה, אבל היא אינה מכירה בבעלות הזאת כאשר בדואי תובע בעלות על הקרקע. דוח מ-1920 של הכשרת היישוב, גוף שלא ניתן לפקפק בציוניתו, מצביע על כך שחלקים גדולים מהנגב מיושבים, מעובדים ונמצאים בחזקה בדואית. בשנות ה-70 הציעה המדינה לבדואים להגיש תביעות בעלות על הקרקע. כל בדואי שפנה לערוץ משפטי זה קיבל תביעה נגדית מהמדינה ומצא עצמו בסבך משפטי. היה צפוי שבמערכת שלטונית שקובעת את כללי הבעלות, ידם של הבדואים תהיה על התחתונה. כך המדינה הפכה את הבדואים לפולשים באדמתם, יצרה מעמד של כפרים שאינם מוכרים על ידה, ומערכת שלמה שעוסקת במתן צווי הריסה, וכמובן בהריסה. انا تعودت على هدم البيت انا تعودت بس انا لما اني بشوف الاولاد تبعوني او جيراننا او امي او ابوي او اخوي تعبان انا يمكن اصمد يمكن يكون عندي شويه قوه عندي شويه قوه اما اليلاديم الاولاد لازم يكون لهم في دوله اسرائيل رحمه تعطيهم يبني على ارضيهم تعطيهم يعيشوا بسلام ليش احنا اولادنا مش زي اولاد اليهود يكون لكل واحد غرفته يكون لولد واحد تخته يكون للواحد كل واحد المحاشيف بيقعد عليه او تلفزيون مبنين بمشخ سنين ات البدويين كلو شيخين للمكم פורעי חוק נוודים לא שייכים למקום לא שייכים למרחב הזה שצריך לתרבט אותם באמצעות התכנון המודרניסטי מלמעלה שמיוצג על ידי אותה מדינה נאורה וליברלית שצריכה להפוך אותם להיות כביכול כמוה כאילו שהם זאת אומרת יש פה הבנייה של האחר בצורה הכי אוריינטליסטית שאפשר להבנות אותם על מנת להבנות את העצמית הישראלים אולם כנאור כליברלי שתפקידו להציל אותם מתרבותם הפרימיטיבית. המיתוס שהבדואים נוודים, הפולשים לאדמות המדינה, נבנה במשך שנים על ידי השלטון, דרך מערכת המשפט, החינוך והתקשורת, כך שבעצם כמעט כולנו מאמינים לו. אבל גם אם נניח לעובדות, מה בסך הכל הבדואים מבקשים? כל התביעות שלהם יחד מגיעות ל-6% מהנגב. אין פה שום איום, יש פה קבוצה שבסך הכל דואגת לזכויות שלה, ההיסטוריות, הטבעיות, החומריות, ואם אנחנו מסתכלים על כל קריטריון של צדק חלוקתי, אז מגיע לבדואים הרבה יותר מעבר לתביעות שלהם. כן? כי משהו כמו רבע מאוכלוסיית הנגב ושליש מאוכלוסיית מטרופולין באר שבע, יש פה התעקשות כוחנית, גם טיפשית מבחינת היחס מול הקהילה, וגם פשוט לא נכונה, לא היסטורית, לא משפטית ולא תכנונית. פועלים, פחונים, מבנים הרעיים. האם כך באמת רוצות לגור משפחות בשנות ה-2000? כ-70,000 בדואים מתגוררים בנגב ללא תשתיות של מים, חשמל, כבישים ושירותים בסיסיים כמו מוסדות חינוך, בריאות ותחבורה ציבורית. אין לנו גנים, אין לנו בית ספר, אין קופת חולים, אין שום שירות ממשלתי בכפר. יש בעיית שירותי בריאות, יש פה אנשים שהם חולים וזקוקים לכל מיני שירותים והם לא מקבלים את זה, יש בעיה של תחבורה, ילדים נוסעים מפה איזה 8-10 קילומטר. בן אדם יושן בסוכה 4 מטר על 4 מטר, אז יכול לעשות לילדים שלו אוכל? לא יכול. יכול לעשות לילדים שלו מקלחת? הילדים שלנו עושים את הקקי שלהם בבדלי. כל היום אנחנו יושבים לתחת מהיות הזה בחום הקשה. אף אחד לא מרגיש איך אנחנו חיים. אני
הבדואים נלחמים על הבית שלהם למרות המראה הרעי שלו. כי כשאתה נמצא תחת צבבי הריסה ובנייה חוזרים ונשנים, כל מה שיתאפשר לך זה לבנות אוהל או פחון. בדואים בנגב לא בוחרים לחיות בפחונים. הם נאלצים לחיות בפחונים. מכיוון שכל הפחונים האלה שתועה לאורך כל כביש 25 ו-31 ו-40, זה בתים לא חוקיים מבחינת המדינה. אז כל יום הם יכולים לבוא ולהרוס. עכשיו, תראי את ההבדל בין להרוס בית מפח, או להרוס בית שבנוי מביטון. ואין אדם אחד בתוך הכפרים הלא מוכרים שלא רוצה לשפר את תנאי החיים שלו. אין אדם אחד כזה. ועדת גולדברג, תוכנית פראוור, מתווה בגין, הרבה מאוד תוכניות יזמה המדינה לאזרחי ישראל הבדואים. כן, כן, להכרה, לא, לא להכירה. כולם מתחילים ונגמרים בפינוי כפוי לעיירות שהוקמו עבורם. הבדואים, לפחות חלקם, מתעקשים להישאר בקרקע אותה ירשו מזה דורות, או אליה הועברו על ידי המדינה לפני עשורים רבים. הם רוצים לשמור על אורך חיים כפרי, לעבוד בחקלאות, אך גם לחיות בכבוד עם שירותי בריאות וחינוך שלא נופלים באיכותם מכל יישוב כפרי יהודי. אני חושבת שהאינטרס של הממסד הישראלי צריך להיות קודם כל להשתחרר מהתפיסות שלו עצמו, שלבוא מלמעלה ולתרבט את הבדואים ולחנך אותם ולהעביר אותם איזשהו תהליך של להפוך לבני אדם כמוהם כביכול. כשאתה מביא בדואי בצורת החיים שלו היום ואתה מכניס אותו לתוך יישוב, בתוך היישוב הזה הוא זכה אך ורק לבית. נכון שזה בית יפה ונחמד, אבל כאן הוא מאבד ערכים, ולכן זה משפיע עליו. משפיע עליו נפשית, משפיע עליו תרבותית. במפגש שלי מכל מיני גורמים מול הממסד הישראלי, הם תמיד מספרים על הכוונות הטובות שלהם בלעזור לבדואים. תוך כדי הכוונות האלו, הם מספרים נרטיב שהוא שונה לגמרי מהנרטיב המתקיים פה בנגב. שלטון שרוצה לרכז אוכלוסייה בעיירות, התקשה לשכנע כי הוא פועל לטובת הבדואים. כל עוד לתושבים היהודים ניתנת הבחירה בין חיים בעיר, בכפר, במושב, בקיבוץ ובחוות בודדים. המדינה תדאג לכל התשתיות וצורת ההתיישבות שיבחרו היהודים. אפילו יש לכך משרד ממשלתי מיוחד. הם בעצם אומרים, כמו שאתם הכרתם באורח חיים שלם בקיבוצים ובמושבים, ותכננתם את הקיבוצים והמושבים בהתאם לאותה אידיאולוגיה שהייתה נכונה לאותה תקופה, אנא מכם, תאפשרו גם לתכנון שאתם מתכננים עבורנו, יישובים עבורנו, תתכננו אותם בהתאם לאורח החיים שלנו ולצרכים שלנו. למה המדינה נותנת ליהודי בחכירה? ולי הבדואי, הקרקע שלי, למה לא עוזרת לי? ושם הדברים כולם מסובסדים, עוזרים לו בכל מיני דברים, ולמה אני אלך לעבוד אצלו? למה אני לא אעבוד באדמה שלי? לא היה לנו מובטל אחד. היום הפכו אותנו, אחרי כל ההריסות, ליותר מ-70% מובטלים. אנחנו היצרנים של חלב הגמלים, אנחנו היצרנים של הדברים האורגני, אנחנו היצרנים של הלבני, אנחנו היצרנים של הזעתר והשמן זית. היום המדינה והמדיניות שלו הפכה אותי לצרכן. הבוס הוא יהודי ומשתמש בכל התרבות שלנו, בכל התרבות שלנו, מביא את הפועלים, הבדואים עובדים אצלו והם עבדים. התכנון הקיים היום בכלל לא תורם לצמיחה של החברה הבדואית, אלא ממש הוא מנציח את העוני, מנציח את האבטלה ואת המריבות בתוך החברה. כל בן אדם רוצה ליישם חלום. אני רוצה ליישם חלום. רוצה ליישם את החלום שלי במושב חקלאי. 200 משפחות יהודיות, אתה נותן להם מושב חקלאי של 10,000 ו-15,000 דונם. אנחנו מביאים לך 700 משפחות שמעוניינות לתהליך הזה, לתת להם באדמה שלהם מושב חקלאי, שיכולים לגדל את הכבשים שלהם, יכולים ללכת עם התרבות שלהם, ואתה תראה שאנחנו אסטיגמה אחרת.
אני לא יודע אם ראית הריסת בית או לא בחיים שלך, אבל זאת טראומה אמיתית. זאת טראומה שהיא מחלחלת מתוך הנפש. בחיים האלה שאתה בא וקוטע אותם באמצע, והורס את הבית הזה מול העיניים של נשים ושל ילדים ושל מבוגרים ושל צעירים שמסתכלים קדימה על העתיד, את יכולה רק לדמיין את עוצמת האמפקט שהדבר הזה עושה על אנשים. את יכולה להבין מזה כמה כעס נצור בתוך האזורים האלה. כמה כאב יש במקום הזה. תמונות של ילדים הצופים איך בולדוזר הורס את ביתם הן תמיד מטרידות, נוגעות ללב ומעלות שאלות נוקבות. הן גם יכולות לצבור רייטינג תקשורתי בעידן שבו כל מה שמרגש מקבל עדיפות. אך כך לא המצב. התקשורת המרכזית ממיטה לחשוף לצופי הישראלי את אותן תמונות, למרות שהריסת בתי בדואים היא דבר שבשגרה. אז איך כן מציגה התקשורת הישראלית את הבדואים לציבור? אנחנו מוצגים בתוך התקשורת הישראלית, המיינסטרימית, ברגע שיש בעיה. אנחנו בשידור חי בעקבות האירועים הבוקר בכפר אום אל-חיראן בנגב. באופן נחרץ מדובר בפיגוע דריסה של אדם שמזוהה עם התנועה האסלאמית, אדם שאפילו יש לו הזדהות עם דאש. בדרך כלל מראיינים אותנו על פוליגמיה ועל הרס בתים, שזה גם הפוך על הפוך. למה הצעיר היהודי לא יודע על הבדואים כלום, רק שהוא גנב או סוחר סמים. ואם יש איזה משכיל בזכותנו, אז שידבר על המצוקות, כדי שאותו ישראלי יכול אולי לעזור לו להזדהות איתו. אף פעם לא יציגו את החלקים החיוביים בתוך הקהילה בתקשורת המיינסטרימית. הם יציגו אותנו כיפושים. אז איזה דמות, איזה תדמית אתה מייצר בתוך הקהילה, כאשר הם רואים אותנו רק באירועים שהם קשורים לפשע, שכל הקהילה הזאת היא פושעת. אף אחד לא ידבר על זה שיש פרופסורים בתוך הקהילה הזאת, על דוקטורים ובעלי תארים ואנשי מקצוע ואנשים מוצלחים. אף אחד לא ידבר עליהם. הדימוי השלילי של הקהילה הבדואית בתקשורת שמחלחל לסדרת מקבלי ההחלטות, אינו מסייע לקהילה להיחלץ מהמצוקה הנוראית. המדינה מונעת מאיתנו לעשות חקלאות, מתנכלת לנו בחקלאות הקיימת, עושה איסורים על גידול כבשים, איסורים על החזקת גמלים בלי סימנים מסוימים, האיסור על יציאות למראה. אצלנו לקחו את השוליים והכלילו אותם על כלל החברה. השוליים האלה נוצרו בגלל, עוד פעם אחת, בגלל כל התהליכים שהמדינה העבירה את הבדואים בכוח. זה שלא נתנה להם אדמה חקלאית, זה שלא נתנה להם אופק תעסוקתי, אופק פרנסתי, על פי המסורת שלהם, לדחוף אותם עד הפינה, ואז להגיד, חבר'י, גם אתם עבריינים, ואתם גנבים, וכן הלאה וכן הלאה, זה שקר וזה עוול שחייבים למחוק אותו כמה שיותר מהר. ואנחנו נגד מי שגונב, אבל מי שדחף אותם, זה שיש לידם במטירה משקה בצל ושום, והבדואי מת מצמא. הוא מת מצמא, והוא רואה 100 מטר ממטרה עובדת משקה בצל ושום ומלוכיה ובמיה. והוא לא יכול לשתות מים והכבשים שלו מתים מצמא. אז הכעס הפנימי הזה מביא את האנשים האלה גם לגנוב לפעמים. המדיניות הממשלתית השפיעה גם על האישה הבדואית, שבעבר הייתה יצרנית תוך כדי גידול הילדים. אם נשב בשעה 4:30 לפנות בוקר, תראו הרבה בדואיות עמדות מחכות להסעות, לעבוד במושבים ולעבוד בכל מקום, שהמצב הכריח אותה. אז הייתה עוסקת בכבשים, עושה חלב, מייצרת גבינה, מייצרת הרבה דברים. אם האישה יוצאת מהבית ומשאירה לפי הסטטיסטיקה 6 ילדים ואבא יוצא לעבודה, אין גנים, אין שירות עירוני באזור, אין חשמל, אין כלום. אז הילדים איפה יישארו? יישארו בתוך הבית. ואז שואלים למה הבדואים איך משאירים ילדים בלי שמירה. אתה יוצר לי את הבעיה ואחר כך מאשים אותי במצב שלי. בוא עכשיו להפוך את הקהילה הזאת
למשאב ולא לאויב. תשקיע באנשים האלה, בסופו של דבר האנשים האלה יעבדו פה ויכניסו כסף לכלכלה המקומית. ואם כבר נדבר במונחים של הישראלי הממוצע מכיר, יגיד פיתוח הנגב, יישוב הנגב, חבר'ה, האנשים האלה חיים בנגב. ואם יהיה פרוספריטי בתוך הנגב, יהיו חלק ממנה, לא יהיו חלק מהפרוספריטי הזה, הנגב תמיד יישאר מאחור. חיפשנו משהו טוב שנאמר על הבדואים לאחרונה בתקשורת. מבחינת התקשורת, השתלבות בצבא, כור ההיתוך השקרי של החברה הישראלית, היא הדבר הראוי היחידי לסקר. היכולות בחברה הבדואית הן פשוט פוטנציאל מפוספס. לא חסר לנו שום דבר. לא מבחינת יכולות אישיות, לא מבחינת יכולות אינטלקטואליות, אקדמיות. צריך לתת לזה ביטוי, צריך לתת לזה נראות חברתית. זה צריך לבוא לידי ביטוי יותר בשיח הפנים חברתי שלנו והשיח הישראלי כלפי חוץ. ואלה דברים שמתקיימים ומבעבעים, זה השינוי הבא של החברה הבדואית בנגב. ואני חושבת שברגע שתהיה לאוכלוסייה הבדואית בנגב נקודת פתיחה שווה יותר, השמיים הם הגבול.